פוליטיקה זה לא. והפוסט הזה הוא לא קשור לפוליטיקה. והוא לא קשור לערכים חברתיים, למרות שהמצב של המדינה קטסטרופה. אבל כן, תחשבו על אי גיוס חרדים. איך נרמלו לנו את הסיפור הזה שיש 20% מהאנשים שלא צריכים לשרת בצבא? עכשיו, עזבו את הסיפור הזה ותחשבו על עצמכם. תיקחו נשימה, שחררו את הסיפור של מה שקורה בחוץ, כמה שהוא קשה. תשאלו את עצמכם, האם החיים שלכם טובים? ואני מדבר על החוויה של היום-יום. אתם באים הביתה, יוצאים לבלות, יוצאים לעבוד, טוב לכם או לא טוב לכם? והטוב והלא טוב הזה לא קשור למה שאתם עושים, לא קשור גם לסיפור הגדול של המשבר החברתי שאנחנו נמצאים בו, אלא קשור לסיפורים שאתם מספרים לעצמכם. למה התחלתי בסיפור על גיוס החרדים? לא כדי לשכנע אתכם שצריך לגייס אותם או לא צריך לגייס אותם, אלא כדי להראות לכם שיש איזה סיפור שאנחנו חיים אותו כל כך הרבה זמן, שהוא נראה לנו איזושהי אמיתה. איזשהו חוק טבע, שהוא אבסורד לחלוטין. ואותו דבר בעולם הפנימי שלכם. אתם מנהלים את החיים שלכם על ידי כל מיני דברים שנראים לכם חוקי טבע, שאתם לא בודקים אותם, והם צובעים לכם לפעמים את החיים בשחור או באפור. להיתקע במקום עבודה שלא עושה לכם טוב. זה אומר שאני מוכן לשעבד את החיים שלי, בגלל שאני לא מעז לעשות שינוי. לפתח מערכת יחסים עם תקשורת פתוחה. מי לא רוצה את זה? ורובנו לא עושים את זה. למה? כי אנחנו חיים בתוך איזשהו סיפורים. עכשיו אני עושה זום אאוט. תחשבו על החרדים שלא מתגייסים. כאילו, באיזה מקום ביקום הזה יש לזה איזשהו היגיון? בשום מקום. אבל אצלכם, אצלך ואצלך, ואצלי גם. זה היה מובן מאליו עד לפני מלחמת אוקטובר. למה? כי אנחנו מנרמלים סיפורים. וכמו הסיפור האבסורד הזה, תחשבו כמה סיפורים אבסורדים יש בחיים הפנימיים שלכם. אתם אוהבים את זה ועושים את זה, או לא אוהבים את זה וצריכים לעשות את זה. למה? למה אני צריך לעשות את זה? תחשבו על להחזיק מכונית או 2, או לנסוע לחול 3, 4, 5 פעמים בשנה. זה מביא לאנשים אושר? או שזה כבר איזשהו טרנד שאני מתיישר אליו, כי זה ברור שצריך לעשות אותו. והברור הזה, בדיוק כמו שברור שצריך, או לא צריך לגייס בחורי ישיבות, הברור הזה מנהל לנו את העולם הפנימי שלנו. אתם יודעים, החיים שיש לנו עכשיו, הם לא חזרה גנרלית לכלום. זה מה שיש. והגיל שאתם נמצאים בו עכשיו, לא ישוב עוד פעם. והבריאות שאתם נמצאים עכשיו, טוב, זה כן. זה אני מאמין שאתם יכולים להשתפר לאורך כל החיים, לא משנה באיזה מצב אתם ועם איזה מחלה אתם מתמודדים, או אתגר רפואי. נשים את זה רגע בצד. מתחיל פה רוח וקר. המסר הוא פיתוח כנות עצמית. למה? כי אתם רוצים לחיות חיים הרבה יותר טובים. אתם רוצים שיהיה לכם חיים טובים, אתם לא רוצים חרדות. אתם רוצים קשרים טובים, אתם רוצים זוגיות, אתם רוצים אהבה. אתם רוצים ליהנות. מה זה אתם רוצים? מגיע לכם ליהנות. בשביל מה לסבול? למה לחיות את החיים ואת הסיפורים של אנשים אחרים? לפתח כנות עצמית. עוזרת לנו לפגוש את הפצעים שלנו, להמשיך לשמור כלפי חוץ את כל המסכות שכולנו עוטים, אבל בפנים להתחיל להבין את הסיפור. וכשאני מתחיל להבין את הסיפור, אני יודע כנגד איזה שדים אני נלחם.
ואז אני יכול לאט לאט להיערך ולפתוח את החלון ולתת לשדים האלה לעוף, והם יעופו לבד, לא צריך לעשות הרבה. פיתוח כנות עצמית כדי לברר עם עצמי מול מה אני עומד. לפתח אהבה עצמית וקבלה עצמית כדי שיהיה לי את האומץ ואת העוז להתעמת מול הדברים האלה. כי הדברים שדורשים תיקון הם לא דברים שנעים לראות אותם. אף אחד לא אוהב לגלות שהוא טעה טעות מרה 20 שנה. וכדי להסכים להסתכל ולהגיד וואלה, טעיתי פה, אני מקבל את מה שהיה אבל אני רוצה יותר טוב, צריך חמלה עצמית. כדי לפתח חמלה עצמית, יש כל מיני תרגילים. והתרגילים האלה, חלקם בנייה של הרגלים, שנראה כאילו לא קשור, אבל מאוד קשור. מאוד קשור כי התרגילים האלה עובדים על מנגנונים שמשאירים אותנו במסלול, שמאפשרים לנו לאט לאט לפגוש את הדברים הלא נעימים בחיים שלנו, ואז לייצר כל מיני הצלחות, ואז להגדיל את החמלה העצמית, ואז לפתח יותר ויותר את הכנות העצמית. ואז לפתח את היציבות הזאת כשבא גל שלא נעים לי, כשאני מסתכל במעמקי נשמתי או שהוא מפגיש אותי עם הפצעים הכי עמוקים שמנהלים לי את החיים, אני לא בורח, לא חוזר ועוטה שריון, אלא נמצא שם, כי אני יודע שאם אני אפול, אני יכול לקום. ואני יודע שאם אני אשאר שם, יש סיכוי שבסיבוב הזה משהו ישתחרר. איזו אמונה שמנהלת אותי, איזה שד פנימי, איזה פחד שאני כל הזמן קובר אותו, יוכל להשתחרר סוף סוף החוצה, ואז החיים שלי יהיו הרבה יותר טובים, לגמרי. הבנתי את המחזור, או את האלמנטים? כנות עצמית, חמלה עצמית, הרגלים וטכניקות כדי להישאר על המסלול. למה? כי אתם רוצים חיים טובים לעצמכם. חד משמעי, מגיע לכם. נולדתם פה, אתם חיים פה, מגיע לכם חיים טובים. לא מגיע לכם להיות עבדים, לא של מישהו ולא של הפחדים.